חברים, אנחנו כאן מעיין הכי מסריח, גועל נפש של מעיין. אבל כאן התחיל סיפור על ילד בשם דביר, זיכרונו לברכה. סיפור של דביר, אין לי כוח לקרוא, קיצר יש לכם כאן את העותק לקרוא, מאוד מעניין. כאן אנחנו נכנסים בעצם, יש פה צופה, אני רוצה להגיד לנו משהו מהמעיין, מה? נו? נו? אוקיי. לא, אני מעלה את זה ליוטיוב. קיצר, אנחנו הגענו מאשקלון הגענו. ואנחנו עכשיו מתגוררים במעיין מוזנח. עשינו לנו טונה מושנת להתנחם מהמעיין, וגם זה לא עבד. מצטערים שהגענו כזה מצב. שיהיה יום טוב, משפט שלום, תרחמו עלינו.